והשקט הפסטורלי של בית חולים שיבא. מים זורמים, ציפורים באגם, סיכון, ציות הציפורים, מקשאות ירוקות, חלוקי אבן לבנים, שמיים כחולים, עננים לבנים, ציפורים עפות, גם ציפורים צדות מתוך הדשא, השקט הפסטורלי, השקט הפסטורלי של בית חולים שיבא. ואני מחכה למטוס שאמרי. בתוך השקט הפסטורלי של בית חולים שיבא. אני מחכה למטוס שאמרי.